אימון בצורת משולש. לקחת שלושה חפצים לסדר משולש על הרצפה עם מרווח בנקודה לנקודה. ואנחנו עושים סט שמורכב מתרגיל שעובד על שרירי המותן, שהם הכי חשובים לנו בדחיפת האגרופים והבעיטות. עוברים לתרגיל רגליים ותרגיל ידיים. בין לבין אנחנו נעבור בתנועה שמשלבת גם עבודה של מותן. חוזרים על כל חלק שלוש פעמים, ואז עוברים לחלק הבא. בוא נתחיל. יש לנו שלושה חלקים. כל חלק מורכב מתרגיל בטן, רגליים, ידיים ותנועות מעבר בתוך המשולש. סיימנו חלק אחד שלוש פעמים, עוברים לחלק הבא ולחלק השלישי. לבצע לפי מספר החזרות שאני אציין במהלך התרגיל. חלק ראשון, תרגיל ראשון, מתחילים מראש הפירמידה, תרגיל לבטן, לשרירים הצידיים. שכובים על הגב, רגליים למעלה ופותחים הצידה. רגל, רגל, כמו הבישרים, רק רגל אחת. ככל שזווית הרגליים תהיה נמוכה יותר, שרירי הבטן עובדים חזק יותר. מי שיש לו גומייה, אפשר לשים גומייה ברגליים ולהוסיף לרמת הקושי. מצד לצד, לספור בין 15 ל-20 חזרות בכל צד. תנועת המעבר מנקודה לנקודה בחלק הראשון זה נטורי מותן מצד לצד. לסובב, לדחוף חזק המותן, והגענו לנקודה הבאה. תרגיל שני, תרגיל רגליים. קפיצות מצד לצד על רגל אחת, כל שלוש עוצרים סטטי. אחת, שתיים, שלוש, מחזיקים, זה נקרא אחד. אחת, שתיים, שתיים. אחת, שתיים, שלוש. ארבע. חמש. לעשות בין 10 ל-20 קפיצות, ועוברים נקודה הבאה. מותן מצד לצד. נקודה שלישית זה תרגיל ידיים. תרגיל ראשון שאנחנו עושים זה שכיבות צמיחה צולל. על הידיים, גוף למעלה, לצלול, לעלות. לרדת למטה ולעלות, לרדת נמוך, לספור 10-15 חזרות. סיימנו? עמוד מצד לצד. ומתחילים שוב, וישרים רגל אחת. חלק שני, תרגיל ראשון, המותן. שוכבים, רגל ישרה, רגל מקופלת, ידיים מאחורי הראש. עולים לכיוון הברך, לספור 10, ואז נשכב, רגליים צמודות, ונמשוך את הרגליים למעלה, להרגיש את המותן עובד, נמשוך למעלה, אם אפשר, בלי התומכת. עוד 10, ואז מתפתחים לצד השני. תרגיל המעבר בחלק השני. צד תימני, לגש על הסיבוב של המותן. סובב את הגוף, מצד לצד, ועוברים לנקודה הבאה. לשבת נמוך, רגל יוצאת הצידה, לחזור. רגל הצידה, לחזור, כל הזמן להישאר בכיפוף, מספור, בין 10 ל-15 חזרות, כל צד. ועוברים. שכיבות צמיחה, יורדים נמוך, רגל יוצאת הצידה. נשאר נמוך, רגל, רגל, לעלות. נמוך, רגל, רגל, לעלות. להחזיק חזק את הידיים, את הבטן. לספור 10-15 חזרות. ומתחילים שוב. חלק שלישי, תרגיל ראשון, אופניים. כל שלוש מחזיקים סטטי, זה נקרא אחד. אחת, שתיים, להחזיק שלוש שניות, זה אחד. אחת, שתיים, להחזיק שלוש שניות, זה שתיים. אחת,
2, 3, להחזיק, זה 3. לעשות 20 כאלה. כל סטטי זה ספירה. תרגיל המעבר בחלק השלישי, החלפות רגליים עם סיבוב מותן. להחליף מהר, לסובב את המותן, לנקודה הבאה. על רגל אחת, בעיטה אחורה, בעיטה קדימה, זה אחד, לספור 5 כאלה ולהחליף רגל. אחורה, קדימה, זה אחד. אחורה, קדימה, 2. אחורה, קדימה, 3. לספור 5, להחליף רגל ומותן. על הידיים, שכיבות צמיחה, בירידה למשוך ברכיים, בעלייה לחזור חזרה. יורדים, למשוך ברכיים, לעלות לחזור. למשוך, לעלות לחזור. לספור 8, 10, 12 כל צד, כמה שאפשר. קמים, החלפות. ומתחילים שוב.